מדובר בעשרה ימים בבית המשפט המחוזי בירושלים. נשיאת בית המשפט, השופטת מוסי ארד, ציינה, קיבלה את ההחלטה על אף הבקשות של ראש הממשלה אולמרט לראש לשכתו לשעבר שולה וקן לעכב את ביצוע העדות. בבית ראש הממשלה בירושלים הסתיימה פגישתם של אהוד אולמרט ונשיא ארצות הברית ג'ורג' בוש. נשיא איראן מחמוד אחמדינג'אד אומר כי חגיגות ה-60 למדינת ישראל לא יצילו אותה מהכחדה. חמישה בני אדם שהורשעו באונס פרטי של צעירה בת 19 יפצו אותה בסכום כולל של 1,200,000 שקלים. ילד בן 4 נהרג בצהריים מפגיעת משאית ביציאה הדרומית מבאר שבע. עדכון תנועה עכשיו, ערב טוב לימינה. ערב טוב רב, בכביש מספר 65 שמוס למחלף עירון, מצומת ערה, כביש תל אביב ירושלים, עמוס למחלף שפרים, עד מחלף בן גוריון, בגלל תאונת דרכים, בכיוון הפוך עמוס בגלל סכנין. איילון דרום עמוס למחלף ההלכה, עד מחלף לגוארדיה, ובאיילון צפון עמוס למחלף לגוארדיה, עד מחלף הרכבת. ועד כאן העדכון מכלכלת. תודה, תחזית, חם מרגלים, ממחר בצהריים, צפויה התקררות. עד כאן בחדר החדשות של גלי צה"ל. התוכנית משודרת בחסות מנטה, משק חנויות הנוחות של פלג, הפתוחה 24 שעות, ובקיעה בחנויות ובמחנאות ותמונים.